אחד המלחמות הקשות שהיו לבני ישראל במדבר זה מלחמת מדיין. מלחמת מדיין הייתה מלחמה קשה מאוד, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שיבחרו את המיוחדים והצדיקים שבעם ישראל שיצאו לצבא למלחמה. ואחד הדברים שהיה הקפדה שמי שלא מקפיד בדבר הזה לא יכול לצאת למלחמה, אז הגמרא אומרת שאנשים, רק מי שיקפיד להניח את תפילין של יד ראשונים ואחרי כן תפילין של ראש, ולא יניח תפילין של ראש לפני תפילין של יד. באמת צריך לשאול, מה העניין הזה לא יניח תפילין של ראש לפני תפילין של יד? אלה רק המיוחדים למלחמה. למה? היה מצוות, יש לנו מצוות אחרות בתורה. למה המודד הזה של תפילין של יד לפני ראש, זה היה מודד מי החייל הנאמן והטוב לצאת למלחמה החשובה הזו, שבסיום המלחמה משה רבנו נפטר מן העולם. למה המודד הזה תפילין של ראש לא יהיה לפני תפילין של יד? אלא אולי אפשר לפאר רש ולומר יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להניח תפילין, והגמרא אומרת, אמר רבי שמעון ברוך הוא, ואילו למען דלא מנח קרקפת דתפילין מפושעי ישראל הוא. יהודי שלא מניח תפילין, רבי שמעון ברוך הוא אומר, הוא נקרא מפושעי עם ישראל. מה התפילין, הכוח של תפילין? תפילין לובשים ביד כנגד הלב ובראש כנגד המוח. למה? כי יש לאדם שתי כוחות רעים, אחד תאווה ואחד מחשבות של שכל. תאווה נמצאת בלב, כל התאוות לכל העניינים באים מהלב, והכפירה והדברים של מחשבה זה בשכל. התאווה, הלב, התפילין שביד מחליש את הכוח של התאווה, והשכל, התפילין שבראש מחליש את הכוח של האמונות הלא טובות והכפירה והמחשבות הלא טובות. אבל צריך לדעת יסוד גדול, איך היצר הרע ברוב הפעמים בא לאדם, הוא בא לאדם דרך תאווה, ואז משתלט על האדם על התאוות, ואחרי כן בא בשכל ונותן לאדם מחשבות של כפירה, הנה זה לא טוב וזה לא טוב. אבל מאיפה מתחיל הכפירה? הכפירה מתחילה מהתאווה. אדם מסתיר את התאווה, לא נעים לו לומר שהוא עושה דברים בגלל שיש לו תאווה. יותר נוח לו לומר שהוא עושה דברים כי לא מסתדר לו, כי השכל לא אומר לו טוב, כי בשכל זה פגע בו והשכל זה לא התיישר לו. זה בא דרך התאווה. התאווה היא העיקר, אבל אדם הולך ומלביש את זה בשכל בדברים שכליים שלא הסתדרו לו. אז לכן קודם כל אדם יקפיד בתפילין של יד, קודם כל יכבוש את התאוות שלו, קודם כל יכניע את התאוות שלו על ידי תפילין של יד שזה כנגד הלב, ואחרי כן תפילין של ראש של השכל, להכניע את השכל של האדם, שהשכל של האדם יהיה מוכנע ביד של היצר הטוב ולא חס ושלום ביד של היצר הרע. ולכן זה המבחן למלחמה הגדולה של מדיין. מי יניח תפילין של יד ואחרי כן של ראש, ולא ירבה ויניח קודם ראש לפני תפילין של יד. וגם אנחנו במלחמה היומיומית שלנו עם היצר הרע, קודם להכניע את הלב, את התאווה, ואחרי כן את הדעת, את המחשבות הפסולות. וזה מלחמה גדולה להכניע את שתי הכוחות האלה בדור הזה, שהיצר הרע נלחם בשתי הכיוונים האלה, בתאווה ובשכל, בכפירה ובמחשבות לא טובות. צריכים להניח את התפילין ולהכניע את שתי הכוחות האלה, וכך להתקרב לקדוש ברוך הוא בלב טהור ובנפש חפצה. אחד המלחמות הקשות